שלום לכולם. היום אנחנו נדבר על מכת מרפק שוב. ואנחנו נדבר על המכה הזאת, הצידה. כן? בלי סיבוב הפעם. כן? איך אנחנו עושים את זה? אנחנו יכולים לעשות קודם כל התחמקות ומכה. הנה. אחד. כן? אחד. עובר לי פה. תשימו לב על הכתף. כתף צריכה להיות מאוד רכה. כי אחרת אתם מונעים מעצמכם תנועה מאוד מהירה. אם הכתפיים לא רכות, אם גזע הגוף לא מספיק משוחרר, שרירים הגדולים בגב, שרירי משולש מה שנקרא, הם יחזיקו את היד ולא ייתנו לה לנוע בחופשיות, ואז המהירות שלכם תפגע וגם העוצמה תפגע. חוץ מזה גם תפעילו המון המון מאמץ ותתעייפו. אז שוב, מה שאתם עושים פה, כן, אחד לכאן ולכאן. כן, אחד ולכאן. תשימו לב, אחד, בום. שוב, אחד ולכאן. כן, אחד, פה. גזע הגוף, אחד, שתיים. כן. זהו. זה נכון. גם לעמידה כזאת, וגם לעמידה כזאת, הכל. זה לא משנה לי כרגע. גם לעמידה הזאת, לכל דבר. גם כשאני עומד במקביל, גם כשרגל שמאל קדימה, רגל ימין קדימה, לא משנה לי. כן, גם תוך כדי תנועה אני יכול לזוז, בום. זהו להיום. תודה רבה שהייתם איתנו. אם אהבתם את הנושא, אם אתם אוהבים איך אני מציג אותו, אני מקווה שכן. אז שימו לנו לייקים, תעודדו אותי, תעקבו אחרינו באינסטגרם, בטיק טוק, ביוטיוב, בפייסבוק. תהיו איתנו ותשאלו שאלות. בינתיים, תודה רבה, ולהתראות בסרט הבא.